תודה רבה. אז עכשיו לחצתם על האדום? כן, כן. תודה רבה, נועם. זה נשמות. כן, לפנות מקום. אז ערב טוב ומבורך, חברים וחברות. כל אחד ואחת פה זה מתנה גדולה. מה שרציתי לגעת הערב, אולי זה כן קשור למה שיהיה מחר באיזושהי צורה פנימית ועקיפה, זה להסכים לפרוץ מחדש. זאת אומרת, יש בתוכי איזשהו צד שהוא מבקש לפרוץ, ולפרוץ זה בעצם, אם אפשר טיפה להנמיך, תודה רבה, תודה. ולפרוץ זה בעצם פעולה שהיא צריכה לקרות נכון, כי כשניסיתי לפרוץ בצורה לא נכונה, זה גרם לי להתאכזב מלפרוץ. כשניסיתי לאהוב בצורה לא נכונה, זה יכול לגרום לי להתאכזב מלאהוב. נפגעתי מעצמי. כשאני מנסה להיות ביצירה, בעשייה, בתפוקה, ואפילו בהתאהבות, כשהיא לא מגיעה מתוך המקום שאני פורץ, מהחדש שבי, ממקום שהוא מסכים להיוולד, אז יש בתוכי משהו שהוא נפגע, ויש לו קושי מסוים לצאת שוב פעם למסע של פריצה. אנחנו רואים את הפעולה הזאת אצל ילדים שהם יוצאים לחיים בתחילת ההוויה שלהם. הם רצים, יש להם גב זקוף, יש להם יכולת של חירות, הם מתנהגים בצורה חירותית, ולאט פתאום, לאט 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 מצטמצמת להם החירות בכל מיני צורות. לפעמים ההורים מפחדים מהילדים, מהעוצמות שלהם, אז מגבילים אותם קצת, מקררים אותם קצת. לפעמים פשוט החיים, בן אדם בעצם נוגע במשהו חם, הוא מרגיש שהוא חם, ולאט פתאום, לאט לאט אני פתאום נזהר מלפרוץ החוצה. הזהירות הזאת היא מובנת, אבל מצטרפת אליה גם כן אכזבה. וכשאני בעצם כל כמה זמן שוב ושוב מקבל את המסר הזה של לפרוץ, זה בעייתי, אני לאט לאט מוותר על התנועה הזאת במהלך החיים שלי. ויש לי בקשה פנימית עמוקה לפרוץ מחדש, לרפא את חרדת הלא נודע שנמצאת בתוכי, כי יש בתוכי חרדה מהלא נודע. ואני רוצה להוליד את עצמי. בספרי החסידות מובא על הפסוק אלה תולדות נוח נוח. אני מאוד אוהב להזכיר את זה, שככה מובא אלה תולדות נוח נוח. כלומר, נוח הוליד את עצמו. פלא גדול, זה עמוק מאוד. זאת אומרת שיש לי חלק גדול מהמסע שלי, זה להוליד את עצמי. אלה תולדות נוח. התולדות האמיתיים של נוח זה נוח. זה פלא גדול. יש לנו בתוך הצד הזה שאנחנו רוצים להמשיך את עצמנו לתלמידים, לילדים, לכל מיני פעולות שאנחנו עושים, זה מדהים. אבל הבסיס של כל הפעולות שלי זה להוליד את עצמי. אלה תולדות נוח, נוח. בתוך המסע הזה של להיוולד, של להסכים לפרוץ מחדש, אני עובר מסע עמוק של ללמוד להתמודד מול מידת הביטחון שלי, מול החרדות שתוקפות אותי. זה נראה לי שהדבר הכי אחראי בעולם יהיה פשוט לא להיוולד. זה נכון. זה באמת, אם אני רוצה ללכת על הצד האחראי, על הצד הבטוח, אז זה נדרש ממני לא לעבור את התהליך הזה שנקרא להיוולד. היולדת, ככה מובא,
יותר קרובה למיטה מאשר לחיים. ממש ככה. כן. האריז"ל מביא על פי מדרשים שזה לא מבחינה סטטיסטית, זה מבחינת המציאות. זאת אומרת, במציאות היולדת, ככה הארי מביא בשם המדרש, משהו בה מת כדי שיוולד תינוק. לומדים את זה מהסיפור של המילדות. פרעה אומר להם, וריתם על האובניים. על האובניים, בלשון אבנים, הוא אומר, הרגליים של, של היולדת מתקשות והופכות להיות כמו שתי אבנים, כי משהו בתוכה הופך למת. זה לא פשוט. בשביל להסכים בעצם ללדת משהו חדש, יש בתוכי נקודה שהיא באמת מסכימה להיפרד מהישן. זה באמת, אני חווה חוויה אמיתית של כאב. היא קורית שמה. כשאני מסכים להיוולד מחדש, אני מפסיק לחפש אחרי המיילדת שלי. יש לי איזושהי תחושה מסוימת שהמיילדת שלי זה יכול להיות מורה רוחני, חבר טוב, הבן זוג שלי, הבת זוג שלי, המרגן כלשהו, כל מיני מילדות ומילדים בכל מיני צורות כאלה ואחרות שאני מחכה להם כדי להיוולד. פועה ושפרה הם אומרות לפרעו, כי לא כנשים המצריות העבריות, כי חיות הנה. בטרם תבוא אליהן המילדת וילדו. אומרות הן חיות. חיות, זה נשמע כמו איזה כינוי מבזה, אבל אם אנחנו נקשיב לכינוי הזה, זה אחד מהכינויים היפים שאפשר לחנות בן אדם, בעל חיים. פלא גדול. בשביל בן אדם להגיע למדרגת בעל חיים, זה מדרגה מאוד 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 רצינית בשבילנו להגיע אליה. כי חיות הנה. זאת אומרת, הן פשוט חיות. ככל שאתה יותר חי, יש לך את הפריבילגיה ללדת את עצמך כמו נוח ממש. פלא גדול. ויש לי בעצם את הבקשה להתחבר לנקודה שמסכימה ולומדת ללדת את עצמי, לפרוץ מעצמי. אני אנסה לגעת בדבר הזה כי זה נקודה מאוד מאוד מורכבת, כי ברגע שאני אדבר על פריצה, זה מיד יכול להביא כל מיני עומסים כאלה של אשמה, של כעס פנימי, למה אני לא פורץ בעצם. אני יכול לפרוץ בכל מיני מציאויות, אני יכול לזהות כל מיני מציאויות שבהם אני לא פורץ, ולהיות עם אשמה בהם. אני לא מדבר על פריצה שמביאה את האשמה או שמגיעה מתוך אשמה, כי בדרך כלל הפריצה שמגיעה מתוך אשמה, כשאני רוצה לפרוץ מתוך אשמה, זה קשור לזה שאני רוצה לפרוץ את הפריצה שאחרים רוצים שאני אפרוץ. וזאת לא הפריצה שאני אמור לפרוץ, זה לא קשור ללידה שאני אמור להיוולד בה. פלא גדול. הלידה שאני אמור להיוולד היא לידה שרק אני יכול לדעת מהי, אבל אני חייב להיות אמיתי עם עצמי. זאת אומרת, אם אני לא אהיה אמיתי עם עצמי, אני לא יודע מה הלידה שלי. אבל אם אני אהיה אמיתי עם עצמי וכנה עם עצמי, אני יודע מה הלידה הספציפית שלי. לא מה הלידה שהדודה שלי רוצה, לא מה הלידה שההורים שלי רוצים, לא מה הלידה שהילדים שלי רוצים, לא מה הלידה שכל האנשים שאוהבים אותי באמת רוצים. רק אני יכול לדעת מה הלידה שלי. אף אחד אחר לא יכול לדעת. בשביל להסכים להיוולד, בשביל להסכים לפרוץ את האני החדש, את הקוד הזה שנקרא האני החדש, אני מתחבר, אני צריך ללמוד לעבור מעבר לעבר. התנועה הזאת שאתה עובר מעבר לעבר, מי שיצא לו לטוס במטוס, הוא מכיר את זה, יש שם את המהלך הזה שאתה עובר מעבר לעבר. איזה מין מציאות כאין גשר כזאת. לעבור ממצב למצב, זה היכולת שלי בעצם בעצם להשאיר איזשהו את השינוי שלי ולהשיל אותו. מעבר אותיות מה עבר.
הרמה שלי, זאת אומרת, הדרך שבה העולם מכיר אותי, אנשים מכירים אותי, אני רגיל להציג את עצמי, אני רגיל לגלות את עצמי, עבר, זה נקרא מעבר. מעבר דירה, המעבר דירה. מעבר עונות, המה, עבר עונות. מעבר עבודות, המה, עבר עבודות. כן. זאת אומרת שיש לי פה עניין עמוק שהלבוש שלי שנקרא מה, הוא כל הזמן עובר דברים. ואם אני מצליח לגלות את זה ולעבור איתו את הדברים, אני יכול להתחזק במעבר. היה בית מדרש קדום שנקרא שם ועבר, בית המדרש של שם ועבר. עבר זה היכולת לראות במעבר, לעבור דברים. ושם זה משמעות, בשביל מה? לשם ולעבר. פלא גדול. בית המדרש הזה של שם ועבר זה בית המדרש שגדל בו אברהם העברי, שידע לעבור ממצב למצב. לכן הוא גם לא פחד שכל העולם היה בעבר אחד והוא היה בעבר השני. כמו שרבי נחמן מדבר על זה, אחד היה אברהם, שאברהם לא פחד להיות לבד, כי הוא לא הרגיש לבד, הוא הרגיש אחד. בשביל זה אני בעצם מבקש לחזק את האני הפנימי, כדי להצליח לפרוץ למשהו חדש. אם אני רוצה לפרוץ את האני החדש, בשביל להצליח להגיע למקום הזה, בשביל להצליח להגיע לפרוץ את האני החדש, אני צריך ללמוד להשאיר חלקים שבתוכי, לתת להם להישאר, לתת למה לעבור, למה שהיית לעבור. מה קרה לך? השתנית, נכון? המה שלנו משתנה כל הזמן. כדי להצליח לפרוץ את האני החדש, להצליח בעצם לפרוץ את עצמי מחדש, אני מבקש לתרגל מציאות של יכולת להיות נוכח במעברים. יש לנו המון המון מעברים, ובכל מעבר, מעברים זה דבר נורא קשה. בן אדם עובר דירה, הוא יכול להיות בעצבות נורא נורא גדולה. איזה יומיים, שלושה, ארבעה חודשים. חמש, שש שנים. זה מעבר. מעבר זה דבר שאני חווה בו את המוות שלי. אני למשל גיליתי פתאום, ממש לפני מעט זמן גיליתי שאני כבר תקופה ארוכה, כל פעם שקורה לי הדבר הנוראי שאני צריך להחליף נעליים, גיליתי שהמעבר מנעליים לנעליים אחרות, זה פשוט עושה לי חרדת אימים. ממש גיליתי את זה. איך גיליתי את זה? הבנתי שאני נמצא עם אשתי והיא מאוד מאוד לא נהנית לקנות איתי נעליים, ואני מתחיל להרגיש קוצר נשימה כזה, אני צריך לנשום משהו, אני אחרי גל לנשום בחוץ ואז אני אחזור. זאת אומרת, סך הכל אתה נמצא בגלי, בן אדם לא בן אדם לא מבין למה אתה מתחיל להזיע. אין לך מידה יותר גדולה? תקשיב, אפשר להכניס שלוש רגליים ככה לתוך המידה הזאת, אתה לא צריך כל כך גדול. לא יודע, אני צריך אוויר. משהו בדרך שאני רגיל לראות את עצמי קשורה לנעליים, ככה גיליתי לא מזמן. המון הליכות הלכתי עם הנעליים האלה. טוב, בסדר, שחרר בן אדם. יש לנו בתוך המעברים מקומות שהישן הוא אומר לי, אני מפחד שלא תזכור אותי. רבי נחמן אומר שחוויית מעבר יכולה לפגוש אותי אפילו בתוך תפילה, כשאני מוציא מילים והמילים לא רוצות להיפרד ממני, שאני אעבור למילים האחרות. אז אמרו, טוב, בסדר, אז תשחרר אותנו, אבל אל תשכח אותנו אף פעם. בסדר, אני לא אשכח אתכם. כשאני מזהה שיש בתוכי הגרנות, שאני אוגר המון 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 דברים בתוך הבית, זה יכול להיות קשור לדבר הזה, של הקושי הגדול שלי לעבור ממצב למצב. כי כשאני צריך לעבור, אז אני פוגש את האני החדש.
וזה אומר שמשהו בעני הישן, אני הולך להיפרד ממנו. ואני כל כך הולך לסמוך על עצמי, שהוא יישאר בי כרושם. זה מאוד מאוד עמוק. בשביל זה אני רוצה להסכים לפרוץ מחדש. להסכים לגלות את עצמי מחדש. לגלות את עצמי מחדש זה לא אומר, אני לא אומר באיזה צורה זה אמור להיות, אין איזה צורה בראש שאני מתכוון אליה, מסוימת. אצל כל אחד זה יכול להתבטא בצורה אחרת, זה לא מחייב אותך להיות בעשייה זו או בעשייה אחרת. המשיח הוא נקרא בן פרצי, כיוון שהמשיח בן דוד הוא נקרא בן פרצי, על שם פרץ, מה פרצת עליך? זאת אומרת, יש לו יכולת לפרוץ את הלבושים שרגילים לראות אותו. יש לנו עניין בעצם, בגדים שלנו, היכולת שבה אנחנו מדברים, היכולת שבה מכירים אותי, זה הביטחון שלי עם הרבה בחינות. וכשזה הביטחון שלי, אז זה מאוד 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 כואב, כי זה לא מאפשר לי לגלות את מי שאני. אני כל כך רגיל שיכירו אותי לפי הלבוש שלי, לפי הבגדים שלי, לפי ההתנהגות שלי, שזה קצת קולה אותי מלגלות אני חדש. אני החדש הוא בעצם מגלה משהו לא רק לעולם, הוא מגלה גם משהו לעצמי. משהו שאני בעצמי לא ידעתי אותו על עצמי. בשביל לעבור את התהליך הזה של מעברים ושל לפרוץ מחדש, אני מוצא את עצמי נפגש עם המקום שנקרא עיבור. עיבור זה מושג שמובא אצל הארי. עיבור זה דבר שמובא אצל כל אחד ואחת מאיתנו. עיבור רוחני, עיבור נפשי, משהו שבעצם מתבשל בתוכי כבר המון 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 זמן, ולאט לאט מתבשל. משהו שאף אחד לא מכיר, גם אני לא מכיר. זה גדל בתוכי, זה מתפתח בתוכי, וזה דבר טוב. זה עיבור. אני מרשה לתהליכי התפתחות לקרות בצורה נסתרת. כשהדגש שלי הוא בעצם על איך הדברים נראים כלפי חוץ, אני לא יכול ליצור מציאות של עיבור שלם. זאת אומרת שמשהו באמת יסכים להתפתח בצורה מבורכת, בצורה נכונה. מובא פסוק, וכי נצו אנשים ונגפו אישה הרע. שני אנשים רבים ביניהם, והם מכים חס ושלום אישה שהיא הרע, וקורה שם איזה צער גדול של לידה מוקדמת. רבי נחמן ידבר על זה שלידה מוקדמת זה דבר שהוא גם קורה לנו בצורה נפשית. זאת אומרת, אל תגלה מי אתה יותר מדי מהר. זה נקרא לידה מוקדמת. לידה מוקדמת זה שאני כבר בלחץ על עצמי מתי אני כבר אתגלה, כי שמתי לעצמי טיימר, ואני מאחר לטיימר שלי כבר ב-20 דקות, ב-15 שנה, ב-20 דקות. זאת אומרת, אני שמתי לעצמי איזשהו טיימר מסוים, אני לא עומד בזמנים של עצמי, ולכן אני רוצה כבר להיוולד, אבל אני לא יודע מה, אז המעט שהתחיל להיוולד, אני כבר מגלה אותו לעולם, ואז אני לא נותן לעצמי להתקיים, להניש שבי להיוולד. זאת אומרת, יש לי עניין, לאט לאט, לתת לעני הפנימי להתפתח עד שהוא נולד. זה מאוד מאוד לא פשוט. כדי להסכים לפרוץ מחדש, אני חייב לאפשר למשהו פנימי נכון להיבנות. אני חייב לאפשר למשהו פנימי נכון להיבנות, לאט לאט להתבשל, להתפתח, להיות בנוכחות. ככל שאני ארשה לזה להיות בנוכחות, אז כשזה יתגלה החוצה, זה יתגלה עם המון עוצמה והמון כוח, בצורה הנכונה. אבל אני חייב לתת לתהליך להיות בצורה בנויה, בשלה, איטית.
עולם העשייה, עולם התעשייה, עולם טוב, עולם מבורך, זה מדהים. להיות בעשייה זה דבר מדהים, מדהים, מדהים. אבל העולם לפעמים, הצורך בעשייה הוא כל כך חזק, שברגע שאני לא מתרגם את המהלכים הנפשיים שלי לעשייה, אז העולם נופל עליי מיד. הלחץ הזה, המתח הזה של מה אני צריך להגיד לאנשים, גורם לי לפרוץ מוקדם מדי. אני פורץ מוקדם מדי ואני מתאכזב. אני מרגיש שבאמת הבאתי משהו שהוא עדיין בלי נוכחות ברורה, שהוא עדיין בלי אישיות. היכולת שלי לגעת מתוך מקום של אישיות ברורה, זה מתנה מאוד מאוד גדולה. אני מבקש לגעת בחוויית יצירה שמגיעה מתוכי, ממש מתוכי. לא חוויית יצירה שעדיין היא לא מקורית, אלא חוויית יצירה שהיא מקורית. חוויית מקור, משהו שעובר דרכי. כדי לגלות את מה שעובר דרכי, אני צריך המון סבלנות. אני לא יכול להיות עם העיניים פתוחות כלפי חוץ, אני חייב תקופה מסוימת שהעיניים שלי ירשו לעצמי, יאפשרו לעצמי להיות מרוכז במה שקורה בפנים. בתקופות האלה שאני בתהליכי עיבור, זה לא תמיד נראה טוב כלפי חוץ. זאת אחת מהסיבות שלפעמים אנחנו משתדלים לדלג על תהליכי עיבור, על תהליכי עיבור רוחני, עיבור נפשי, תהליכים בעצם פנימיים שבהם אני מתפתח, משהו בתוכי מתפתח, אבל אני עוד לא יכול לדבר על זה. אין לי עדיין מילים לתאר את זה, זה עדיין אילם, זה עדיין אילג, אין לזה עדיין מילים. אני עדיין לא צריך לתאר את זה. בשביל שאני אוכל להגיע למקום הזה של תהליך פנימי עמוק, לפתח את האני הפנימי, אני מבין שהחברה לא יכולה להיות זאת שמגדירה אותי. אני רוצה לבחור להיות זה שמגדיר את עצמו. ויש לי גם את האפשרות, את הפריבילגיה, כרגע לא להגדיר את עצמי בדברים מסוימים. דברים שבהם אני עדיין מתפתח בהם, אני לא רוצה להגדיר אותם. כי הם עדיין מגלים לי מי הם. הם עדיין מגלים לי התפתחות. אני רוצה להגיע למקום של החיות, כחיות הנה, להיות חי מבפנים כדי ללד את עצמי, כמו נוח שהוא ילד את עצמו, כמו אברהם שהוא ילד את עצמו. להגיע למקום המקורי הזה שבתוכי, אני חייב נקודה מאוד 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 שלווה מתוכי, שתסכים להיות שם. נקודה חיה. כדי להגיע למקום החי, אני יכול לעבור בשני כתבים שונים. קוטב אחד נקרא צייטנות, וקוטב שני נקרא מרדנות. צייטנות ומרדנות אלה שני כתבים שאני פוגש בדרך לחיים. צייטנות, למה צייטנות זה לא חיים? זה מובן. זה מובן. כי אני מציית החוצה, אבל אני לא מצליח לציית פנימה, להקשיב פנימה. למה מרדנות זה עוד לא חיים? בגלל שמרדנות זה עדיין כוח שהוא מתנגד לבחוץ. הוא עדיין לא חי את הבפנים. אני עדיין בריאקציה למה שקורה בבחוץ. בעצם מרדנות זה שלב אחד יותר מפותח מצייטנות. יכול להיות שאני אוכל, אני ממש אעבור בשלבים האלה, אני אהיה צייטן, ואז מרדן, ואז חי. פלא גדול. אבל הבקשה שלי בסופו של דבר היא להגיע למקום, למדרגה שנקראת חיים. מה? יפה. צייטן
מרדן וחי, יפה מאוד. אריאל, ראשי תיבות צמח. ככל שאני מזהה את המקומות האלה שאני מונע מהם, ואני משקיט אותם, אני משקיט, מרשה לעצמי להשקיט במקומות מסוימים את הצייטנות, מרשה לעצמי להשקיט במקומות מסוימים את המרדנות, כדי לגעת בחיים. אם הבחירה שלי זה למרוד או לציית, אז אני מניח שאני אבחר בלמרוד, באופן אישי. אבל אם הבחירה שלי בין למרוד לבין לחיות, אני אבחר בלחיות, כי זאת מדרגה יותר גבוהה. זאת מדרגה שאני כבר לא פועל כריאקציה למציאות, אני פועל מבפנים, מתוכי. פלא גדול. אני אגע בנקודה שמופיעה בגמרא, רמז מאוד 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 עמוק, שנוגע בנקודה שמבקשתי ממני לגלות במה אני צריך לפרוץ. מה המקום שדרכו אני, הפנימי שלי, באמת מבקש לפרוץ. זאת אומרת, יש בתוכי המון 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 מקומות מסביב שמבקשים ממני לפרוץ. אם אני אשאל את האנשים הקרובים אליי, תגידו, אתם יודעים במה אני צריך לפרוץ? או, חיכינו שתשאל את זה. מיד יהיו כמה וכמה אנשים טובים מאוד, שכל אחד יגיד לי בתורו במה אני צריך לפרוץ לפרטי פרטים. אתה יודע מה, אם אתה כבר שואל, אז בוא נגיד לך, הכנו רשימה מראש. קיוויתי שתשאל אותי במה אתה צריך לפרוץ. אבל אני היחיד שיכול לדעת במה אני צריך לפרוץ. חז"ל מרמזים את הדבר הזה בגמרא נפלאה שאומרת ככה. אני אקרא את הגמרא הזאת. היא מתחילה קצת מלחיץ, אני מזהיר אתכם מראש. בשעה שמכניסים אדם לדין, שם ישמור, אומרים לו, נסעת ונתת באמונה, קבעת עיתים לתורה, עסקת בפריאה ורבייה, ציפית לישועה, פלפלת בחוכמה, הבנת דבר מתוך דבר, ואפילו כך, אם יראת השם יוצרו, כן, אם לא, לא. מה שנקרא, כשאתה קורא את זה ככה, אתה אומר, וואי וואי וואי, זה כל השאלות ששאלו אותי גם כשהייתי חי. קיבית את הבוילר לפני שהלכת לישון? לא. הכנת שיעורי בית? לא. ציפית לישועה? לא. פלפלת בחוכמה? באמת לא ממש. הבנת דבר מתוך דבר? לא, לא מבין. לא מבין דבר מתוך דבר. זה ישר נשמע כמו איזה משהו כזה טיזר ששואלים אותך. יש בזה נקודה מאוד מאוד עמוקה. בששת השאלות האלה מרומזים שישה תחומים מרכזיים שמטרידים אותי במהלך החיים. שישה תחומים מרכזיים שאני בעצם מזהה. השאלות האלה הן לא בעצם שאלות צדקניות ששואלות לך, עשית ככה, עשית ככה, עשית ככה, אלא זה שאלות. כשנכנס אדם לדין, זה מציאות שאני מזהה אותה בעצם קיבוץ מאוד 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 גדול בתוכי במהלך היום. זה נקרא נכנס אדם לדין. אני נכנס לאיזה טווילייט, לאיזה זון מסוים. טווילייט זון, זה היה פעם איזה. מי שזכה לראות. נעשה את הפסקול, אני זוכר רק את הפסקול של זה. אתה נכנס לאיזה מציאות של קיבוץ, של דין. הקיבוץ הזה, אם אני אלמד לפתח לו מילים, אני אוכל להקשיב לשאלה האמיתית ששואלים אותי. שואלים אותי כשאני נכנס לקיבוץ את ששת השאלות של ששת התחומים שיכולים להטריד אותי במהלך החיים. זאת אומרת, השאלות ששואלים אותי, שואלים אותי, מה כואב לך נשמה? מה באמת כואב לך? תנקה את מה שאתה חושב שכואב לך, כי הרבה מהכאבים שכואבים לי, הם כואבים לי בגלל שיש לי בראש כל כך הרבה אנשים שמכאיבים לי עם השאלות האלה. אבל רגע אחד אני מנקה את השאלות שמכאיבות, ואני רוצה לשאול מה באמת כואב לי. מה באמת החיסרון העמוק שחסר לי. השאלה הראשונה היא,
נסעת ונתת באמונה. פלא גדול. נסעת ונתת באמונה, זה בעצם יכולת שלי להיפגש מול עולם מול עולם הפרנסה. אני מזהה בעולם הפרנסה שיש לי שם איזה חסימה מסוימת, איזה קושי מסוים. השורש של החסימה בעולם הפרנסה נקרא לשאת ולתת באמונה. פלא גדול. לשאת זה להרים, לתת זה להוריד. לשאת זה כמו ניסויים שאתה מרים. התנועה של המפגש שלי מול פרנסה הוא לא רק בעצם מול פרנסה, הוא מול האינטראקציה שלי מול החיים. זה נקרא נסעת ונתת באמונה. יש לי שתי תנועות שאני צריך לעשות. אחד זה להרים, והתנועה השנייה זה להוריד. קצת כמו האינטרנט. העלאות והורדות. אני עוסק בזה. אני אחרי זה מעלה את השיעורים ליוטיוב הקדוש. נסעת ונתת באמונה. נסעת זה בעצם היכולת שלי לגעת בדברים שאני מזלזל בהם, ואני מתחיל להרים אותם. זאת אומרת, הכלל הראשון זה לשאת דברים. זאת אומרת, לקחת דבר שבטבעי שלי אני יכול פשוט לדרוך על גביו, לזלזל בו, לא להעריך אותו, ואני בעצם מגלה בתוך המסע הזה שאני בעצם מזלזל בעצמי. רבי אלימלך מליז'נסק אומר משהו מאוד, מאוד מאוד נפלא. הוא אומר, בן אדם יכול להיות עשיר גדול מקיסמים, אם הוא מאמין בהם. פלא גדול. כן, ממש ככה. למה? בגלל שאתה יכול במציאות העולם להרים כל דבר במבט של עין. זה נקרא נסעת. לשאת באמונה זה בעצם להרים מתוך אמונה. אני עד כדי כך יכול להרים משהו באמונה, שאני יכול אפילו להרים בן אדם באמונה. על הסט הכי גדול שאני עושה באמונה זה ניסויים. שני אנשים שהם ניסאים זה לזה, הם בעצם באים להרים אחד השני. את תנסי לי, זאת אומרת, מוכנה שאני ארים אותך? אנחנו מוכנים בעצם להרים אחד השני. אתה מסתכל על בן אדם, אתה אומר, איך אני ארים את הדבר הזה? כל הצרות שבעולם יש עליו, זה נראה לי, מה, אני פסיכולוג, פסיכיאטר, פסיכופת. אבל בעצם, להרים בן אדם, זה יכול להיות במבט של עין. כשאני מפסיק לזלזל בבן אדם שלי, בבן אדם שלידי, זלזול מתמיד, אני פשוט מרים אותו. כשאני מסתכל על משהו קטן ואני מתחיל להבין כמה זה גדול, אני פשוט מרים אותו. זה נקרא נסעת באמונה. נתת באמונה, זה נקרא להוריד. אם אתה רוצה לתת משהו אמיתי לבן אדם, תלמד להביא את זה אליו. תלמד לתרגם את זה אליו. אל תשאיר דברים גבוהים. אם אתה רוצה לתת לעצמך משהו, אז אל תשאיר את זה גבוה. אם אתה בעצם קורא משהו בספר ואתה משאיר את זה בגובה, זה יכול להיות מקסים כסטיקר שאפשר לשים על האוטו. אבל כדי לעשות בתוכי שינוי משמעותי בחיים, זה לא יכול לעשות. אני גיליתי את זה כשהתחלתי ללמוד את כתבי החסידות. גיליתי שאני נעצרתי באיזושהי קומה מסוימת, באיזשהו שלב. ואמרתי, אני לא מאמין שהספרים האלה כאלה רדודים שהם לא מדברים עד הנקודה שלי. וברגע שהבנתי שהם צריכים לדבר עד הנקודה שלי, גיליתי עוד עומק מסוים שלא הכרתי לפני זה. היכולת שלי לתת למישהו משהו, זה להוריד אותו יותר. זה לגלות אותו יותר. להבהיר אותו יותר. אם אני רוצה שהעולם יבין אותי, אז יש לי עניין להיות מובן. אם החוויה שלי בעצם אומרת, אני לא מובן, לא מבינים אותי, התוצאה של זה בעצם, אני לא מספיק מובן. נסעת ונתת באמונה, זה אומר, אני לומד לקחת דברים ולהרים אותם, להעלות אותם, להעריך אותם, ואני גם לומד להוריד דברים, לגלות אותם. זה הסוד של תיקון הפרנסה, של ריפוי הפרנסה. כי בפרנסה, כשאתה מסתכל על הנושא הזה של פרנסה, לאו דווקא בעניינים של פרנסה פיזית, גם כשאתה בעצם באינטראקציה עם בן אדם שמולך, יש
יש לך המון דברים שאתה יכול לזלזל בעצמך, המון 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 דברים קטנים, ואלה דברים שמבקשים שתיסע אותם, תחפש את הדברים הקטנים. התחום השני ששואלים אותך, זה האם קבעת עיתים לתורה. קבעת עיתים לתורה, בעצם איפה הקביעות שלך נמצאת? אם הקביעות שלי נמצאת בהתנהגות שלי, בלבוש שלי, באיך שאני בעצם נראה כלפי חוץ, זה מחזק לי את המשבר בכל פעם שאני עובר מעבר. זאת אומרת, כל פעם שאני עובר מעבר כלשהו, אני נכנס למשבר, כי הקביעות שלי היא באיך אני נראה כלפי חוץ. אבל ברגע שהקביעות שלי היא הלמידה שלי, אז משהו בתוכי מסכים להירפא. קבעת עיתים לתורה, זאת אומרת, מה זה הקביעות שלך? מה הקביעות שלך בחיים? אם אני בעצם, הקביעות שלי זה הלמידה שלי, אז משהו בתוכי מסכים להשתחרר. המון ממה שמפריע לי בעצם להתגלות החוצה, לצאת החוצה, זה שהמשקל שלי יושב על הצלחה וכישלון. כשאני יושב על הצלחה וכישלון, זה מאוד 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 מפחיד אותי להתגלות החוצה לעולם. ברגע שהמשקל שלי יושב על למידה, אז אני מסכים להיכשל ולהצליח. אני לא מפחד להיכשל, ואני גם לא מפחד להצליח. המון מהצעדים שמונעים אותי מלגלות את האני החדש, מלפרוץ מחדש, זה חוויות של כישלון שחוויתי במהלך החיים שלי. או להפך, חוויות של הצלחה שחוויתי. זה גם יכול ממש להרוס לי את החיים. היית לך איזה משהו מוצלח, היית במפגש עם חברים, ואמרת איזה בדיחה, בדיוק בזמן הנכון, ברגע הנכון, ואתה אומר לאנשים שם, ואז הוא אמר, פונץ' בננה, וכולם צוחקים, אתה אומר, וואו, וואו, לא הכרתי את עצמי, איזה עוצמות עברו פה עכשיו. אז אתה אומר, או, מעולה. אתה הולך שוב פעם מפגש חברים, ואתה שוב פעם מספר את הבדיחה, ואז הוא אמר, פונץ' בננה. כולם שוב פעם שוחקים, אתה אומר, בוא, זה אחלה בדיחה. אתה מחפש איזה משהו אחר, אתה אומר, לא, זה לא כמו הוא. אתה נכנס לתוך מעגל של הצלחה. זה נורא. אני אומר לכם את זה מתוך ניסיון, של כמה וכמה בדיחות נוראיות. ההצלחות שלנו והכישלונות שלנו, הם משאירים אותי באותו מקום. מה שיכול לרפא אותי, לאפשר לעצמי לפרוץ מחדש, זה אם קבעתי עיתים לתורה, זאת אומרת ללימוד. עם מה שהקביעות שלי, מה שבעצם נותן לי יציבות, זה הלימוד שלי. אם הלימוד שלי זה מה שנותן לי יציבות, אז הנקודה פה זה לא להיקשר ולא להצליח. זה בכלל לא מה שהולך לצאת מהחוויה הזאת. אני הולך ללמוד. מערכות יחסים שלא הצליחו יכולות לשבור אותי לחלוטין. אבל אם אני מקבל מהם את מתנת הלמידה, אז הם יתנו לי יציבות חדשה. האם אני מסכים לשים את המשקל שלי על הדבר הנכון? זאת השאלה השנייה, האם קבעת עיתים לתורה? השאלה השלישית, האם עסקת בפריה ורבייה? זאת אומרת, האם באינטראקציה שלי מול בני אדם, אני מחפש דברים שהם יהיו נורא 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 נוצצים, יפים, מדהימים ונהדרים, או שאני מחפש פריה ורבייה? מה אני מחפש? מה אני מחפש כשאני מחפש עבודה? האם אני מחפש עבודה יוקרתית, עם תנאים טובים, עם פנסיה מוצלחת, עם הדלקן לאוטו? או האם אני מחפש עבודה שהיא מפרה אותי? האם אני, במה אני עוסק? בפריה ורבייה? או שאני עוסק במשהו סטטי שהוא משחד אותי? כשאני פוגש בן זוג, כשאני רוצה לחיות איתו את החיים, האם אני מחפש בן אדם שהוא יוקרתי, נאה, ובעצם עונה על כל הקריטריונים, כל אבים נמצאים אצלו במקום, או שנחפש בן אדם שהקשר שלנו הוא מדהים, שיש פה הפריה הדדית. האם אני עוסק בפריה ורבייה? האם אני עוסק בדבר שאני צריך לעסוק בו? למעשה אנחנו צריכים לעסוק בפריה ורבייה מבוקר ועד ערב. זה נשמע קצת קיצוני הדיבור הזה, אבל זה מה שאנחנו צריכים לעסוק בו. ביחסים מפרים, במציאות מפרה, בתודעה מפרה. זה מה שהקדוש ברוך הוא עוסק בו מהיום שהוא ברא את העולם.
ספרייה ורביעה. וזה מה שאני, האני הפנימי שלי מבקש לעסוק בו כל הזמן. כשאני מזהה שנקלטתי במציאות של שוחד, שבעצם נעצרתי באיזה מציאות של להיכנס ללא רלוונטי, הפסקתי לעסוק בפריה ורביעה. לכן השאלה השלישית ששואלים אותי, האם עסקת בפריה ורביעה? השאלה הזאת לא באה להקנית אותי, ואז אני אומר על זה, לא עסקתי. ככה? אלא שזה באמת יכול להיות הנימה שאפשר לקרוא את זה, אלא השאלה הזאת זאת שאלה אמפתית, כמו שתי השאלות הקודמות. זאת אומרת, מה כואב לך? מה הנקודה שמצרה לך על החיים? האם אתה בעצם עוסק נכון בפריה ורביעה? שאלה רביעית, האם ציפית לישועה? לצפות לישועה זה הכוח המזמן שבתוכי. האם אני בעצם מזמן ישועות, או שאני מזמן נוראות, נורא תהילות? זאת אומרת, מה מפעיל אותי בתוך הזימונים? האם מה שמפעיל אותי, האם מה שבעצם גורם לי להיות בתנועה, זה שאני כל הזמן אוכל את עצמי בזימונים של דברים טובים, זה נקרא לצפות לישועה, או שאני פשוט כל הזמן מצפה את העתיד הלא מוצלח ששמתי לעצמי, ואז הוא מצדיק את עצמו. השאלה הרביעית בעצם שואלת אותי, באיזה מחשבות אני מזין את עצמי במהלך היום? האם זה במחשבות של דברים טובים שהולכים לקרות לי במהלך החיים, או שהאכזבה שלי הופכת להיות הציפייה שלי? האם פלפלת בחוכמה? לפלפל בחוכמה זה בעצם לחקור, להסכים לחקור את המחשבות שלי, להסכים לחקור את האמונות שלי. והשאלה השישית, האם הבנת דבר מתוך דבר? האם אני מוכן להבין? ששת התחומים האלה בעצם הם כנגד שישה סדרי משנה. כל שאלה היא כנגד סדר אחר בששת סדרי המשנה שיש. היא בעצם באה לגלות לי שהכאב, אחד מהכאבים העמוקים שלא נותנים לי בעצם לפרוץ מחדש, להביא את העני החדש, הוא מגיע מחסימה מאחד מהכיוונים האלה, מאחד מהתחומים האלה. ויש את השאלה השביעית. האוצר שנמצא בתוכי, שנקרא יראת השם, הכוונה, האם אני אמיתי? אם אני אהיה אמיתי עם עצמי, אני אקבל את כל התשובות לכל השאלות. זה האוצר שלנו הכי גדול שיש. היכולת שלי להיות אמיתי עם עצמי, זה האוצר הכי גדול שיש לי בתוכי. כדי להסכים להיות אמיתי עם עצמי, אני באמת צריך לשאול את כל, את כל השאלות האלה, לא ממקום מאשים, לא ממקום יודע, לא ממקום שהוא כואב, שהוא מכאיב, אלא מתוך מקום שהוא מסכים להיות שם. זאת נקודה מאוד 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 עמוקה, כיוון שככל שאני מסכים לשאול את השאלות מהמקום הנכון, אני מקבל את התשובות. ישמח לב מבקשי השם. ברגע שאני מבקש מהמקום הנכון, מבקש הוויה ממקום נכון, אז אני אקבל את השמחה שלי מתוך המסע הזה. אבל התשובות שאני אקבל במסע הזה, יש להם מחיר. והמחיר שלהם זה שהם לא יהיו תשובות בהכרח סטנדרטיות. זה לא יהיו בהכרח תשובות שאני ציפיתי לקבל אותן בתחילת המסע. הרבה מהתשובות שאני מקבל כשאני מסכים להיות אמיתי, אלה תשובות יצירתיות. החיים זה דבר יצירתי. אם אני בוחר להיות, בעצם לגלות את העני החדש, אני בעצם בוחר להוליד את עצמי, אני בעצם בוחר להיות אדם חי. אם אני בוחר להיות אדם חי, המחיר של זה, זה שזה הולך להיות יצירתי. יצירתי, זה אומר שאני הולך לראות בן אדם מוזר. הרבה מתוך המערכות יחסים שלנו נופלים ברגע של הפרשת דרכים, שאז בהם אני מסכים לגלות לבן אדם שלידי שאני בן אדם מוזר. זאת אומרת, אנחנו מסכימים להתאפק תקופה מאוד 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 ארוכה עם בן אדם מסוים,
להסתיר את כל המוזרויות שלנו, או שזה רק אני, לא יודע. מדבר בלשון רבים, אף אחד לא מזדהה עם זה. הרבה מהמערכות יחסים שאני מפחד בעצם לקיים, בין אם זה בזוגיות, שזה בעצם מערכת יחסים שבה אתה כבר לא יכול להחביא את המוזרות שלך באיזשהו שלב, ובין במערכות יחסים פחות עוצמתיות כמו שותפים או חברים, באיזשהו שלב מתגלים המוזרויות. המוזרויות שאני בעצם מגלה על עצמי, אלה המתנות שלי. אבל כדי להצליח לקבל את המוזרות שלי, אני חייב להיות יצירתי. למה? כי אני ראיתי בסרטים, ראיתי בכל מיני תוכניות, שבני אדם מתנהגים בצורה מסוימת, ורק אני נוחר בצורה אחרת. גיליתי שבני אדם קמים בשעה מסוימת, ורק אני קם בשעה אחרת. גיליתי שבני אדם אוכלים בצורה כזאת, ורק אני אוכל בצורה כזאת. כל מיני דברים שבעצם מתגלים לי במהלך החיים. מרוב שאני מפחד מהמוזרות של עצמי, אני לא מסכים לגלות אותה, ואז אני עוצר את חלקי החיים שצריכים להתגלות דרכי. כיוון שברגע שאני רוצה להסכים לאני הפנימי להיוולד, בוודאי תתגלה מוזרות. בתוך המפגש של המוזרות יש את האדם מבחוץ שמסתכל עליך בעיניים שפויות. הוא אומר, אתה מוזר. הוא מביך אותך. אתה אומר, אני לא רוצה לגלות את האני המוזר, אז אני אנסה לגלות את האני הישר. אני שם את המאמץ שלי לגלות את האני הישר, וכיוון שהרוב המאמץ שלי יושב על המקום הזה של אני הישר, אני חדש לא מצליח להתפתח. אני חדש לא מצליח להתגלות. האני החדש מסכים להתגלות כשאני נותן לו להתגלות. כשאני אומר לו, תקשיב, יש לך את כל הלגיטימציה להיות מוזר. אולי זאת אחת מהבקשות הכי עמוקות שאנחנו מבקשים מהבן זוג שלנו, כשאנחנו מחפשים בן זוג, זה תקבל אותי מוזר. תאהב אותי מוזר. שאני לא אצטרך להתאפק להיות אני לידך. שלא תיתן לי את המבט השפוי כשאני אהיה לידך לא שפוי. שלא תיתן לי את המקום הסחי, השפוי, שמסתכל מהצד ואומר לי, אתה מוזר. תן לי להיות מוזר. ככל שאני מגלה, כשאני מסכים להיות בתוך המקום הזה, אני מסכים להיחשף לששת התחומים האלה. פרנסה, זוגיות, מחשבות, צורת חשיבה, בינת הלב, להבין דבר מתוך דבר. כל הדברים האלה מסכימים להיפתח רק ברגע שאני משחרר את המקום שמנסה להיות משהו שהוא לא, שמנסה להיות הנורמלי בצורה זו או אחרת. רק הרגע שבו אני מסכים להיפרד מהדבר הזה ולהיות אמיתי עם עצמי, זה הרגע שבו השאלות האלה יכולות לקבל את התשובות שלהם. הן לא יכולות לקבל את התשובות שלהם כי אני מפחד מהתשובות שלהם. אני לא יכול להיוולד כי אני מפחד מהתוצאה שלה, של מה שיוולד. אני מפחד מלגלות מה זה האני הפנימי הזה. אספר לכם סיפור נפלא מאוד שסיפרה לי אותו אשתי, כמובן. מסופר על איזה איש אחד, רבי יהודי, ישב בתוך בקתה במשך 30 שנה. 30 שנה בן אדם יושב ולומד. יושב ולומד 30 שנה, פלא גדול. אחרי 30 שנה הוא יוצא מהבקתה, כמו איזה קאובוי קדוש כזה, מגיע לכיוון העיר ואומר, מי הצדיק שחי היום? ניגש לאנשי העיר ואומרים לו, רבי יצחק מבורקה. יש פה בנחלאות בית מדרש כזה של על שם רבי יצחק מבורקה. הוא אומר, טוב,
אני אגש אליו. איפה הוא גר? אומרים לו, בבורקה. מה שמו? רבי יצחק. פלא גדול. הוא הולך לכיוון וורקה, ואומר 30 שנה. 30 שנה הייתי בפנים, בעומק הדברים. הוא אומר, אני עכשיו הולך להגיע עם העיניים שלי של 30 שנה שאני לומד בהם, והגוף שלי שהוא כבר 30 שנה בלמידה, אני אכנס לבית מדרש של הצדיק מבורקה, והוא יקלוט אותי מרחוק, יהיה בינינו קשר עין. הוא יראה אותי, כי אני בולט לאנשים שרואים. והוא יעשה לי ככה. אני אזהה את האצבע שלו, אני ישר אבין שזה אני. אני אתקרב. הוא יגיד לי, רואים שלמדת. אני חייך. הוא יגיד לי, רואים שלמדת הרבה. אני חייך במצמץ קצת. הוא יגיד לי, בסדר. בסדר גמור. הוא יגיד לי, רואים שלמדת הרבה תורה. אני אגיד לו, 30 שנה, ברוך השם. ברוך השם. ואז בטח נדבר על כל מיני תורה. זה בטח מה שיקרה. כל זה הוא חושב לעצמו בדרך שהוא הולך, היהודי הזה, מגיע לבורקה, נכנס לבית מדרש הגדול, נעמד שם הפתח, ומחכה. רואה את העיניים של הרבי מבורקה הולכות, פתאום נהיה להם איזה קשר עין, הרבי מסתכל עליו, הוא מסתכל על הרבי, מוריד את העיניים כזה, בישנות, בכל זאת, ישראל בישנים, רחמנים, גובלי חסדים, ברוך השם. הוא מסתכל עליו, מסמן לו, הוא מגיע, לאט לאט הוא מתקרב, אומר לו, אני? כן. מתקרב, אומר לו, רואים שלמדת. מסתכל, אומר, רואים שלמדת הרבה. אומר לו, רואים שלמדת הרבה תורה. אומר לו, ברוך השם, 30 שנה. אומר לו, אז תקשיב, אם למדת כל כך הרבה תורה, מה הקדוש ברוך הוא אומר? את זה הוא לא תכנן, חלק של השיח. מה אלוהים אומר? הוא אומר, חשב לעצמו, אומר שנתפלל ונלמד תורה. הסתכל הרבי מבורקה וצחק. אומר, מה, אתה לא יודע מה אלוהים אומר? אתה רוצה להגיד לי שהוא לא אמר לך משהו? יצא משם היהודי, פשוט בחוויה נורא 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 קשה, נורא לא פשוטה. אמר, טוב, אני שבר אותי הבן אדם. הלך משם. אמר, נבוא שוב פעם מחר. הגיע למחרת, מגיע לרבי מבורק, אומר לו, מה אלוהים אומר? אמר, לא, שנתפלל ממה תורה. אתה רוצה להגיד לי שאלוהים לא אמר לך כלום? לא יודע מה הכוונה אלוהים אמר לי כלום. אני לא מבין מה רוצה ממני. מסתכל. צדיקים, יש להם עניין כזה שמסתכלים עליך לפעמים במבט, ומנסים להעביר לך איזה מסר, והוא לא מבין מה הוא רוצה. בקיצור, ככה, יום יום הוא מגיע אליו, וכל יום אותה שאלה, וכל יום הוא לא מבין מה הוא רוצה, ואומר לו איזה תשובה אחרת. משנה, תלמוד, תפילות, מתחיל להיכנס ללחץ. אחרי שבוע ימים הוא כבר נשבר. הוא כבר נשבר. הוא אומר, אני כבר לא עומד בזה. כבר לא עומד בזה. ניגש אל הרבי מבורקה, ואומר לו, רבי, מחילה, אני כבר לא עומד בזה. אני הולך הביתה לגור בבית שלי בחזרה, ואני כבר פשוט לא יכול, אני כבר לא יכול יותר לסבול את השאלה הזאת, מה אלוהים אומר. אני לא מבין מה אתה רוצה, ואני לא יודע מה הוא אומר. הוא אומר, אני אגיד לך מה אני שמעתי שהוא אמר לך.
אמר את הפסוק, אם יושב איש במסתרים ואני לא הראינו, נאום השם. הוא אומר, הוא אמר לך שאתה יושב כל כך הרבה זמן בנסתר, אבל אתה עוד לא נראה, אתה עוד לא חי. הוא אומר, עוד לא היה לך בתוך ה-30 שנה האלה רגע אחד שהסכמת להיות אדם חי. הוא אומר לו, אתה מת כבר 30 שנה, בן אדם. אתה מתמיד, חבל על הזמן בלימוד, באמת, זה מרשים. כמות הדברים שלמדת זה מרשים, אבל אחי, אתה מת כבר 30 שנה. הסתכל עליו האיש, ואמר לו, רבי, אני לא יודע, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? הוא אומר לו, מה אתה חושב שאני רוצה שתעשה? ניגש אל הרבי ואמר לו, תקשיב רבי, יש לי שאלה אליך. ספר שנפל על הרצפה, ספר קודש, ספר תורה שנפל על הרצפה, מה צריך לעשות? אמר לו, צריך להרים אותו. שמע את זה האיש ונפל על הרצפה. אמר לו, תשמע, אני רק עכשיו מבין שאני 30 שנה על הרצפה. ולא הסכמתי להיות רגע אחד עם זה. אומר לו, עכשיו שאתה מסכים להיות על הרצפה, אחי, בוא נשב ונדבר. עכשיו אני רוצה להכיר אותך. פלא גדול. פלא גדול. אם יושב איש במסתרים, בעצם אני בעצם מגלה שאני נסתר מעצמי. כי אני מפחד להגיד לעצמי את האמת, כי אני מפחד לגלות לעצמי מי אני. אני כל כך מפחד מהעוצמה שחבויה בתוכי, אני מפחד מהתוצאות שלה, אני מפחד מהלא נודע, אני מפחד מכישלון, אני מפחד מכל הדברים הלא רלוונטיים שגורמים לי לא לספר לעצמי את האמת. ברגע שאני מסכים לספר לעצמי את האמת, יש סיכוי שאני אמצא את עצמי על הרצפה. אבל אז הרבי מבורקיה יעזור לי לשבת איתו ולדבר. יש לנו תפילה עמוקה מעומק הלב להסכים להיוולד כמו שנוח הסכים להוליד את נוח, כמו שאברהם הסכים להיות אברהם העברי ולעבור תהליכי עיבור עמוקים, כמו שיש בכל אחד ואחת מאיתנו נקודת חיות גדולה מאוד שיכולה להוליד את עצמה ולא לחכות למילדות. Oh,
איתנו במסע, במסע שלו, בכל איתנו. כמו ששומעים אותי, אני מתחיל לדבר בקול. אנחנו נפגשים פה בימי שני ורביעי בשעה 8. באמת כולם מוזמנים להגיע קצת לפני, ככה באמת לפני כל איזושהי קהילה קסומה הזאת. מוזמנים להגיע קצת לפני, להישאר קצת אחרי, מי שבא לו לסייע לארגן בית הכנסת, או סתם ככה לבוא ולהכיר קצת, אז הם מוזמנים באמת. השיעור בהשתתפות של 20 שקלים. יש ספר קסום של הרב יעקב, שאני אשמח אולי הרב יעקב, אם נוכל להגיד כמה מילים על הספר, איזה פעם אחר כך. איזה נשמה. קלת אותי. מה לא יתחשב. תודה. אז אם תרצה כמובן להגיד כמה דברים על הספר, אני רק אזכיר פשוט הרב ש... היום זה היורצייט של רבי שלום דובר שניאורסון, הרבי החמישי מלובבי, שעשו באמת שהשיעור חלילים משפטו. שלום לכל מי שמגיע. גם לרב של רבי, שלום מוצא של רבי. נשמח לשמוע משהו על הספר, רבי, מה לך? על הספר, איזה נשמה. הספר, העצות, ימי השילוח. שמחה. אז האמת שהספר הזה הוא משהו שהתחיל, אני אפילו לא יודע אם כתבתי את זה בהקדמה, אבל זה משהו, נקודה מאוד, מאוד מיוחדת. לפני כמה וכמה שנים הלכתי למורה שלי, לרב שלי, והוא נתן לי בלב, מה שנקרא. מי שנותן לך בלב זה חוויה, זה כמו מי שנותן לך בראש, רק בלב. כן. הסתכל עליי ונתן לי בלב, אמר לי, יעקב, מה יהיה איתך? יש לך איזה עניין להביא בעולם, ואתה ממש לא על זה. אתה לגמרי בנחת עם החיים. לא יודע אם זה היה מצד מקום ביקורתי שאומר את זה או לא. זה גם הרבה דברים טובים. ואז הוא שלח אותי קצת לעורר את העני הפנימי, אני חושב שדיברתי עליו. שלח אותי לאיזה... הוא אמר, אני מרגיש שיש לך קשר לספר הזה של מאה שילוח, ויש עניין שתכתוב עליו פירוש. ואז פשוט לא הכרתי את הספר הזה, האמת. וההיכרות שלי עם אשתי, בעצם סיפרתי לאשתי על זה שאני מחפש את הספר הזה, והיא קנתה לי אותו לחלק בעצם כמו מתנת אירוסים כזאת. וחלק בעצם הספר הוא בעצם תוצאה של הלימוד המשותף שלנו שלמדנו במהלך החיים ביחד, במהלך הזוגיות. בעצם הספר הזה הוא הרבה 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 מהשילוב הזה. את ההתחלה של הספר, אני זוכר שאני כתבתי את ההתחלה, אני זוכר שכתבתי כמה פרשות, נתתי לאשתי לקרוא אותה, אמרה לי, וואו, אני ממש רוצה לשמח אותך ולהגיד לך דברים טובים על הספר הזה, אבל אני לא מבינה ממש מילה ממה שכתוב פה, ואם אני לא מבינה מילה ממה שכתוב פה, אז כנראה שהוא לא מובן. הבנתי שבעצם כתבתי את הספר מהמקום הלא אמיתי שבי, וזרקתי את כל מה שכתבתי, וישבתי עד שבעצם הצלחתי לכתוב במקום אמיתי. זה היה לי מאוד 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 קשה בהתחלה. הייתי צריך לחכות לאיזה שעה באמצע הלילה שאני מצליח לשמוע את עצמי, ואז אני מצליח לכתוב משם, ולאט לאט זה נהייתה פשוט הכתיבה שלי, וזה גם נהיה הדיבור שלי. זה נשמע יותר ויותר ויותר חזק. אז גם הספר בעצמו הוא בעצם מתפרס על זמן של דרך 14 שנים של כתיבה. כן, פרק גדול. זה שם ממש סוג של אבולוציה שאפשר לראות ביעקב. הליך אבולוציה שעברתי, שבעצם הספרים היותר מאוחרים שבמדבר דברים הם כבר עם המון המון מילים לתאר את בעצם מה שרציתי לתאר בתקופה ארוכה שהיו לי בהתחלה, פחות מילים לזה. תודה שביקשת את הבקשה הזאת. האמת, גל, אתה יכול ללחוץ פה על האדום שהפך לכחול? וקליפ באמת את הכל? כן. איזה יופי, איזה זכות.